מה נאחל לך, מה נאחל לך? בריאות, ושאני מוקף באנשים טובים שאני אוהב. כמונו, בין היתר. גם. בין הבודדים שעוד עושים את זה נכון, גבר. גפן ברקאי רק בן 22, וכבר יש לו קריירת משחק מבטיחה, חוזה דוגמנות, והמון חברים מפורסמים שמוכנים להקריב בשבילו הכל. עכשיו, רק בשביל גפן אני אצא מהבית בפיג'אמה, בלוק לא סטייליסטי בעלי, אז בעליל. אני מאחלת לו שיהיה הכי מאושר בעולם, שהחיים שלו יהיו יפים כמו שהוא יפה, ושתמיד הוא יהיה מוקף באנשים טובים. מגיע לו. גפן, מזל טוב חיים שלי. מזל טוב ואושר ואהבה ושיכבוש את העולם. בין המוזמנים גם האקסיט של גפן, עמית פרקש. וואו. ומייקל לואיס שנתקל בתוך המועדון באקסיט המיתולוגית שלו, ניבר מדר. אני בפנים, בפנים. הורס לך כתמי. אגב, נפגשים מדי פעם או שזה פעם ראשונה שנפגשתם מאז, מה שנקרא? לא, לא נפגשים. ידעת שהיא פה? ניחשתי שהיא פה, כן. ובכל זאת החלטת לבוא. כן. גם אושרי כהן הגיע לברך, למרות שבזמן האחרון הוא נמצא בעיקר בחול. כן, אני מצלם סדרה חדשה ל-BBC ו-AMC, זה נקרא מקמאפיה, סדרת מאפיה חדשה. אני משחק את ג'וזף, שהוא השומר ראש והנהג המחוספס והמחושב והשקט והטוב לב בתוך העולם הזה של האנשים הרעים. הבמאי של בלק מירור, של מראה שחורה, של אחד הפרקים, ג'יימס ווטקינס, הוא הבמאי של זה, במאי מדהים. תפקיד עם בשר, תפקיד שכיף לעבוד עליו. וגם, והכי חשוב, לא בארץ. כן. אז ניפרד עם מזל טוב לגפן מהכוכב העולמי הבא של ישראל. מזל טוב, גפן, אתה נסיך אמיתי, מתוק אמיתי, מוכשר, ובעיקר טוב כזה. בן אדם טוב שמתהלך לו בטוב לב, ואני מאחל לו הצלחה. שהוא יבחר את הבחירות הנכונות, כי זה, הוא בגיל כזה שהכל סבבה והכל נראה טוב, וצריך כזה לדעת מה לקחת ומה לא לקחת.